חבר'ה! אני צריך K300. לא הבנתי. אל תדליקו פה נושאים מדורדורנט, כי זה פי 1000 דליק מדורדורנט, זה יתפס לכם המכל, ומי שמחזיק את זה, אתה יכול, כי זה כאילו לבזבז את איתמר, אבל אסף ויאלי זה חדש, אוקיי? כאילו זה עוד להנציח, זה עוד זה, אתה מבין? כי אין לנו ככה. Yo, get it twisted. This rap shit is mine, motherfuckers. Fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. כל צלין אתה בפנים? פספסתי. עוד, איתמר, עוד. עוד, איתמר, עוד. יאללה. אוקיי, חנס אז תדליק אותה. שלוש, שתיים. לא נראה לך כזה טוב. אתה עושה עליו. תיכנס איך להיות. כן. לא. זהו, פול. כן, זה הפך להיות בועתי. אוקיי, יאללה. בנקי, תעשה כאילו אני זורק את זה פני... אחי, זה כזה רעיל. תרכיב הכל עוד הרבה. עוד. שמישהו יביא נייר מ-18. מה לעשות? להביא נייר, תראה לו דורן. מה? רגע. אסף בוא תדליק את זה. לא, יותר מגניב, כן! אני לא נושב. הפויקה, סרט ניצוני אורגינל. אוכל, יאללה. מי עומד בכלל? פרופסור, יאללה ביי. שם גבר. איפה עומר? לאן הלך אהובתי? אני ממש לידך. איפה האמא? האמא שלי?